אהלן חברים, מה העניינים? היום אני רוצה להסביר לכם מתי לעבור לחשמלית. ואני רוצה להתחיל ממשהו קודם לכך. הרבה שואלים אותי, מאיזה גיטרה אפשר להתחיל? חייבים להתחיל מקלאסית? חייבים להתחיל מאקוסטית? מחשמלית? התשובה היא שאין באמת תשובה אחת נכונה. למרות מה שאומרים לכם, אם יש לכם מורה שאומר משהו אחד, יש מורים שאומרים משהו אחר, וזה לאף אחד אין את האמת בידיים שלו. זאת אומרת, אין ממש חוקים. יש מקרים של אנשים שהתחילו מחשמלית והתמידו והצליחו, ויש אנשים שהתחילו מקלאסית וגם אקוסטית. לכן ההמלצה שלי זה תתחילו ממה שכיף לכם ומה שיש לכם תקציב להתחיל ממנו. גיטרה חשמלית בדרך כלל עולה יותר כי צריך לקנות גם מגבר וכבל, וגיטרה קלאסית הרבה יותר קל לקנות. עשיתי סרטון שאני אשים קישור שלו פה שמסביר באיזה גיטרות קלאסיות אני ממליץ להתחיל. לא כל גיטרה קלאסית מתאימה לדעתי למתחילים, צריך איכות מסוימת, אבל זה בסרטון אחר. אז מתי עוברים לחשמלית? מי שהתחיל בקלאסית ורוצה לעבור לחשמלית, מתי הזמן הנכון לעבור לחשמלית? ואני אענה לכם שהתשובה היא קשורה לכמה הספקתם ללמוד על הגיטרה הקלאסית. האם אתם כבר יודעים הרבה שירים? האם האצבעות שלכם התחזקו? בסך הכל המעבר לגיטרה חשמלית הוא, אני רואה בו יותר מעבר כספי מאשר איזשהו סיבה לימודית. זאת אומרת, לקנות גיטרה חשמלית זה בדרך כלל 2,000, 3,000, 4,000 ומעלה, כשקונים את זה עם מגבר וקבלים וקייס, לשאת את זה על הגב וכו'. ולכן בדרך כלל ההורים אומרים לתלמיד או כלומר לבן שלהם, לבת שלהם, תתמידו ותהיו רציניים מספיק זמן כדי שנראה שכדאי להשקיע בכם הרבה כסף על גיטרה חשמלית. בדרך כלל זה הסיפור. אז השאלה שלכם, מתי לעבור לחשמלית? מתי שאפשר, אוקיי? מתי שאתם מרגישים שתשקיעו בזה. אין באמת חוק שאומר אם מותר לעבור או אסור לעבור, אתם יכולים לעבור חופשי. זהו, אם יש לכם עוד איזה שהם שאלות, אני פשוט עונה על שאלות ששלחתם לי בתגובות קודמות, בסרטונים קודמים. לא לשכוח לעשות סאבסקרייב, לעשות מנוי לערוץ, לעשות לייק, לעשות את הפעמון, לשתף. ואם עוד יש שאלות, כמו שאמרתי, תכתבו לי פה בתגובות, אני עונה לכולם. אז זהו, להתראות, בפעם הבאה. עוד הערה אחרונה, מי שרוצה ללמוד איתי, יש לי קורס גיטרה למתחילים אונליין, הוא נמצא בלינק למטה, זה נקרא Just Study Guitar, אתם תראו את הלינק למטה, אפשר לרכוש את הקורס וללמוד איתי 30 שיעורים. אז בהצלחה ועד הפעם הבאה.